האם אתם, כהורים ילדים צעירים, מחפשים דרכים יעילות ומוכחות ללמד אותם את אותיות אלפבית בצורה קלה ומהירה? שיטות לימוד מסורתיות רבות, הנפוצות מאוד, מתמקדות בהצגה הדרגתית של אותיות, אך לעתים קרובות הן אינן מספיק אינטנסיביות כדי להשיג תוצאות טובות. גישה זו עלולה להוביל לקשיי זיהוי וקישור בין האות לצליל המתאים לה, מה שמעכב את תהליך הקריאה ומקשה על לימוד נוסף. אנו מציעים גישה חדשנית, ממוקדת ואינטנסיבית, המבוססת על מחקר ומדגישה את צלילי האותיות וחזרתיות. בשיטה זו הילדים לומדים לזהות את הצליל של כל אות ואות וחוזרים על כך מספר פעמים לאורך השנה. החזרתיות המכוונת מחזקת את הקשרים העצביים החשובים במוח, ומאפשרת הטמעה מהירה ויעילה יותר של הידע הנלמד. בניגוד לשיטת הלמידה הדרגתית האיטית והפחות יעילה, הגישה הממוקדת יוצרת מסלולים עצביים חזקים יותר במוח. כך, ילדים יכולים לפתח בסיס איתן וחזק לקריאה וכתיבה כבר בגיל צעיר מאוד. השקיעו כבר היום בשיטה זו הממוקדת ואינטנסיבית, ותראו את ילדיכם פורחים בעולם האותיות והמילים.